ועל מי הורדת עוד אחד ציון? בכללי אני הורדתי על... על מה? על השם שלו? אז יש... לא! אחי, אמרנו 10 זה קבוצת איבנט. נכון. אין לו פה קבוצת איבנט. מה קורה יוטיוב, כאן ארז גבר, נמצא איתי היום תמיר לוי, אח שלי היקר, מה קורה תמיר? מה קורה חברים? אז היום פרק נוסף, פרק שלישי במספר של הסדרה ה... נפלאה הזאת, דירוג קבוצות. האדירה. חברים, דירוג קבוצות, אתם אוהבים את זה, אנחנו אוהבים את זה, והיום אנחנו מדרגים קבוצות, יהיה לנו פה 8 קבוצות. נימד. אז יהיה לנו היום 8 קבוצות, חברים, על כל קבוצה. בוא נגיד ככה, 6 קבוצות ראשונות נשקיע עליהם דקה, ושתי קבוצות אחרונות יהיו של ממים של פיפה. ניתן לכל אחת מהם דקה וחצי? כן. מה עוד? הגרלה. כל מה שצריך לעשות זה פשוט לרדת לתיאור, להירשם להגרלה. וזהו, חברים. ולעקוב אחרי ההוראות. ולעקוב אחרי ההוראות. נעל דודה שלך. למה? אני עוזר. אז חברים יקרים, כמו שאתם רואים על המסך, יש הגרלה מטורפת שמתנהלת בערוץ ביחד עם יוטיוברים ענקיים. כל מה שצריך לעשות זה פשוט לרדת לתיאור, ללחוץ על הלינק ולעקוב אחרי ההוראות, שיהיה לכם בהצלחה. מטרת הלייקים שלנו לסרטון של היום 2222 2222. אתה לא חושב שהגזמת קצת? לא חושב אותו. לכו תעשו סאב לערוץ של ארז, לערוץ שלי. לכו תעקבו באינסטגרם, האינסטגרם שלי תמיר לוי 15 של ארז, ארז גבאי 1. נכון. יפה. לכו תעשו שם סאב, תעקבו, עוקב באינסטגרם, יאללה חברים, בואו נתחיל! סטופ! פיטר ג'ואל. איזה שם? כבר הלאה. אז הדקה התחילה. אתה רוצה להתחיל אתה? טוב. זלטן טוב, סנצ'ו טוב, גומז טוב. אובלק סבבה? סבבה. מה סבבה? לא עמדתי טוב. כל הארבע האחורים תחליף אותם, באמת את כל הארבע. אני לא צוחק, באמת שאת כל הארבע. זו קבוצה בעייתית. רוי קין, מי משחק איתו? תגיד, אתה ראית פעם את הקלף הזה? אני בכלל לא ראיתי את הקלף הזה של ה-88, אף פעם בחיים לא נפגשתי נגדו. לא יודע, גם איליצ'יץ', לא מעניין אותי אם הוא קיבל אותו בטוץ. לא, זה לא שחקנים טובים. קנסלו... לא משהו אם הוא לא מגן. נסטה. וואו, הנסטה זה מוכר. תראה את הפרצוף של נסטה לבד. תסתכל למעלה על המסוודה של הכסף. טוב, נשען עוד 9 שניות. 9 שניות. יש פה כמה טובים, אז אני אתן 5.5. אני אתן 5. סטופ! אז הקבוצה הבאה היא של אייל ברנס. אז הקבוצה מספר 2. אני אתחיל. יש פה כמה שנראים סבבה, רונלדו טוב, אלכסנדרו טוב. שמע, אני לא יכול להגיד אליסון טוב, ונדייק טוב. כזאת גרועה, אבל מצד שני... אבל מעבר לזה, כאילו, יש פה 5-6 שחקנים שהם לא טובים. שמע, אני חושב שקליני לא טוב, המגן הימני לא טוב, אליסון לא טוב. קוטיניו לא טוב. קוטיניו לא טוב, הייתי משנה את זה בתקציב, מחכה טיפה לפרסים, ופשוט מביא שחקנים אחרים טיפה יותר טובים. מה אתה אומר? מה של פרמינו? פרמינו טוב, אני יודע, הוא סבבה. מה זה טוב? נגיד עכשיו אם אתה... לא, הוא לא קבוצה עם ראול, אתה לא תגיד ראול טוב, פשוט הוא טוב נגדך, גם פרמינו טוב נגדך. נכון, הוא טוב נגדי, אבל אני לא אוהב אותו, אני לא אשתמש בו לעולם. אתה יכול לשחק איתו? עם שחקן כזה? לא, אני לא, בסגנון שלי לא. יאללה, יש לנו 7 שניות. זה הזמן שלך לתת את הציון שלך? 6. 6.5. סטופ! צוריאל! מי? צוריאל! יאללה. קבוצה שלישית יוצאת לדרך. וואו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש לנו פה את החבר היקר קרויף. 95. איזה שחקן אדיר. אני רוצה להתייחס עוד פעם לוויירה, שהוא לדעתי קשר אחורי השני הכי טוב במשחק. אתה לא אשחק איתו, נכון? אבל לא טוב. טוב, מה שפחות טוב פה, אני מאמין שהיה זאת בטח קיבלת אותו באנדריד, הוא טיפה חלבי, אותו דבר גם הגוארו, הם טיפה חלבים. מי שומע שהם מטורפים וזה, פשוט לא שיחק את המשחק מספיק זמן השנה, יש הרבה יותר טובים מהם. שני הבלמים שלך הם טובים, אבל אפשר יותר טוב, אפשר יותר טוב. חסר פה איזה פרדינן לדעתי. המגן הימני לא רע, אדרסון לא רע. מה אתה חושב על בלק? בלק טוב, בלק טוב. כן. זה מעולה, זה לא חולית, אבל הוא טוב. ודמבלה?
לא מאני, אבל הוא טוב. יאללה, יש לנו 8 שניות. אני אתן את הציון הראשון, אני אתן לו 7. 7.5. על מר קרויף, נכון? מכיר אותך. גיא, לא היה פה רק קרויף. ושבע, שמונה סילברים, דוד לואיז. ואדרסון, היית נותן לו 9. לא 9, אבל הייתי נותן לו מעל 7. סטופ! תן לנו איזה מישהו. אדן פיט, 1-4, 8-2-2. 6-5-3. דקה מעכשיו. וואו. לא, לא. וואי, וואי, אני ראיתי את R9 ואני אמרתי וואו, אני ראיתי את נאמר. ואז קלטתי את הקשרים האחוריים, קלטתי את תיאגו סילבה. קלטתי אותו. זה שורף לו את כל הקבוצה. רק עליו אני מוריד איזה 2 נקודות. אני לא יודע, אני נשבע בלון שלא ראיתי אותו בחיים. רק עליו אני מוריד איזה 2 נקודות, ואל תגידו לי, יש לו קלף טוב, מעל 80, מעל זה, גרוע מאוד. גרוע מאוד, אותו דבר החבר הזה. ווקי רגיל בשלב הזה, זה לא טוב. ואותו דבר החבר הזה. לא מעניין אותי הסטטים שלהם, שחקנים רעים. מה עכשיו מיליטאו? מיליטאו מצוין. מצוין. מה זה מצוין? טופ 3 בלרים. די, נו. כן. יפה. טוב, אז יש לנו 9 שניות. 6.5. יו, 6. רצית גם? על ווקר, לא, לא, אני... על ווקר, על... אתה יודע מה אני מדבר. תיאגו סילבה, אחי, אתה יכול לתת לקבוצה כזאת יותר? וואי, אחי, פחות מ-100, אני ב-15. תן סלופ. אחד, כן. סטופ. אז, קבוצה מספר 6 של דניאל. לא יודע, אני לא אגיד את השם שפקה שלו. ביכר נראה לי. קבוצה שישית יוצאת לדרך, ו... אפשר לעזור אחורה? מה? מה זה אחורה? כמה אחורה? אני יוצא לדרך. יואו. מה, אתה חושב שהוא שחק כאילו ונתקע, אני לא יודע. אני באמת לא רוצה לעשות דברים רעים ולהשתחצן או משהו, אבל באמת שאני הייתי מחליף פה את כל ה-11. את כולם. יש פה רק אחד שהוא היה יכול להיות סופר סאב וזהו. כאילו, מי? ריצ'רליסון כאילו מי? אורי צ'ריסון ורשפורד שהוא 5-5. 5-4 אם אני לא טועה, אבל בסדר. שף 5-5 לא בטוח. אבל הסקיל שלו... 5-4, סבבה. ואולי נשאר לצום, בקיצור... זהו, אנחנו לא יכולים להוסיף כלום, כאילו פשוט להחליף את כולם. שמע, לא רוצה, כן. זה ציון נמוך, יהיה פה מצטער, אחי, אני... עוד פעם, אני בתקציבים כאלה, לך צריך לגדרה... יש 4 שניות? 2. 2 גם. קבוצה הבאה של אדם מתוך אינסטגרם מאוד מאוד מיוחד, קוראים להם מם של פיפא, עמוד ענק באינסטגרם. הם... באמת, עם 11,000 עוקבים, אם אתם עוד לא עוקבים, אז זה הזמן. אז לבן אדם קוראים דניאל כהן, והקבוצה הבאה היא שלו. יפה. קבוצה, וואו, הצגה. מה, כמעט אין פה הפללות. את האמת, מי הפללה? חוץ מבלן, שהוא... אני איתה לבד. זהו, רק הוא. נכון. שמע, גם את הקוסטו זה הפללה לאיבנט, אם אנחנו הולכים לכיוון של איבנט. אתה מבין? תשמע, בסופו של דבר לתת למישהו 10 זה מישהו שיש לו קבוצה של איבנט. קשה לתת 10 זה לא, אבל יהיה פה ציון גבוה, למה? נאמר קרניבל, שחקן על, זה לא טוטי, זה לא טוטי. חוץ מזה שיש לו קבוצה טובה, יש לו קבוצה מאוד מאוד נכונה. כן, מאוד מאוד נכונה. הושקע פה מלא העברות נכונות, השקעה במשחק, לא יודע איך הוא השיג את זה, אבל כל הכבוד. מה... אוסביו, כמה מיום אוסביו? כי באמת הכל, מצוין. על אוסביו ועל נאמר מצוינים, קרנבל. מצוינים, באמת מצוינים. רונלדו רגיל מספיק טוב גם עד סוף שנה. תכלס, כן. חולי ביאר הצמד מושלם, שניהם בגרסה של הפריים, מדהים. כמה מילים על דקוסטה? מילטאו מצוין. דקוסטה, אני מהחוויה שלי אישית, הוא מצוין, אבל יש יותר טוב ממנו. יש טיפה יותר טוב ממנו. אז דקוסטה ובלאן, כאילו, טיפה מוריד את הציון, כן. יש 5 שניות, תן ציון. 9. 8.5. אני 9. 8.5. מה, אני קמצן היום? כן, מה אמרו 9? לא יודע. 9, אתה יודע למה עשיתי את זה יפה? אתה רוצה לשמוע? נו. שומע? שומע, דבר, שעה וחצי איתך בזה, דבר! מה שומע, שומע? אתה צוחק עכשיו 100%, אתה מחייך כאילו. ברור. יפה. על בלאן אתה מוריד חצי ציון, ועל דקוסטה אתה חצי ציון, 9. אבל אין לו... על מי הורדת עוד חצי ציון? על מי הורדת עוד חצי ציון?
בכללי אני הורדתי על... על מה? על השם שלו? לא! אחי, אמרנו 10 זה קבוצת איבנט. נכון. אין לו פה קבוצת איבנט, יש לו את R9 אבל 96, יש לו את נאמר 96, שכולם משחקים על 98. זה לא התחכמות, אחי. לא, R9 מומנט, אז התחכמות. אז בוא אני אביא חולית רגיל, 86, ואני אגיד, יש לי חולית, וזה איבנט. לא, אתה יודע טוב שזה לא. בואו נדבר, תכלס איבנט, לא ישחקו ככה עם הקבוצה, ככה בדיוק. קיצור, לא יהיה 10, יאללה, הלאה. אז הקבוצה הבאה גם של אחד מהמנהלים של פיפה ממס, ממס של פיפה, קוראים לו ירדן קאמין. אתה מוכן? דקה וחצי יוצאות עכשיו. סליחה, אני אדבר קודם כל. אני יודע למה צחקת קודם כל. אני אגיד לך, אני מאוד מאוד מופתע לראות את בנגה, שהוא כאילו לא... הוא לא באמת צחקתי. האמת שבגלל זה צחקתי. אה? בגלל זה צחקתי, כי בחיים לא ראיתי מישהו שחק עם בנגה. כאילו... חבר'ה, אם יש לכם את בנגה? הוא שחקן SBC כזה, לא יודע, מה הוא עושה פה? עוד פעם, אני אגיד את מה שרעים ומה שטוב. בנגה אסון, קרבחל אסון, סוארל אסון, רוברטסון, ורן ורמוס רגילים לא מספיק טובים לשלב הזה של המשחק, מצטער. מה שטוב זה קנטה, עזר פוטם, ביילות סבבה, יש כאלה שאוהבים אותו, וקורטואה ומסי, שעוד סבבה, עוד אפשר לעשות איתם משהו. בתקציב שאמרתי, אני במקומך תמכור את כל מי שאמרתי, וקודם כל תראה כמה תקציב יש ותבנה משהו אחר. קרבחל גרוע, אנחנו חייבים להגיד את זה, קרבחל מאוד מאוד גרוע, הוא עושה הרבה הרבה חורים. למה אתה צוחק? הוא גמד גם. מה הוא? גמד! הוא גמד, הוא עושה חורים אחי, והוא לא טוב. נכון. גם סוארד עם השלוש סקיל, כאילו אין מה לעשות איתו אחי. באמת. זה כן, קשה לשחק איתו בתור חלוץ. אז נשאר לנו משהו כמו, יש לנו בדיוק 10 שניות. 5. אתה זוכר שזה מים של פיפה? תן לו עוד אחד. 6.5, פרגנתי. 9. לא, סתם, אני צוחק, נתן לו 5.5. פעמים רגע לפני שנגמר הסרטון, הראינו לכם פה קבוצה, זאת קבוצה לאיבנט, זאת קבוצה לאליפות העולם. זאת קבוצה שאנחנו נותנים ל-10, כי 10 זה ציון מושלם, והרבה אנשים באמת פונים אלינו ואומרים לנו, למה אתם לזה ככה, למה אתם לזה ככה, תתייחסו לפי תקציב. אנחנו לא מתייחסים לפי תקציב, אנחנו מסתכלים על זה שאנחנו לקראת סוף השנה. אפשר להגיד משהו? כן. למה היא 10 בעצם? קודם כל, כל ההתקפה, כולם כולל כולם מושלמים בגרסה האחרונה שלהם, רונלדו טוץ, ויארה מומנט ביחד עם חולית מומנט, רונלדו מומנט, ניימר, אמבפה, טוטי מושלמים שלהם, באמת, למה לא ניימר טוץ? כי הוא לא מתחבר בכימיה, ויש פה שתיים שהם לא נותנים לך כבר כימיה. עכשיו, למה רמוס ומילטאו, ולא נגיד סנדרו ודקוסטה נגיד? נטו על הרמות. צריך הרמות. זה הבעיה. כשאתה נגד שחקן טוב, והולכים להרים על עירונה וטוטי, וזה הדבר הכי קשה. אתה נגד שחקן טוב, באליפות עולם או במשהו, אתה צריך שחקנים גבוהים. ואלכסנדרו, כמה שאני אוהב אותו, כנראה הרבה, יכול להיות שהרבה ישימו אותו, יכול להיות. אבל מילטאו טיפה יותר טוב, ורמוס על דקוסטה, אין פה תחרות, באמת. רמוס יותר טוב פשוט. אז זה קבוצה ל-10. אז חברים, כל מי שרוצה להגיד משהו וזה, אל תיפגעו, באמת, אנחנו עושים את זה נטו, בגלל שסוף המשחק, ואנחנו רוצים לתת לאנשים להבין איפה הם הגיעו בסוף שנה. מה עושים איך... כדי להגיע למצב של קבוצה כזאת? שידעו שנה הבאה בעצם איך להגיע, לאיפה צריכים להגיע. זה מה שצריך להגיע לסוף שנה. אז חברים יקרים, תודה רבה שהייתם פה, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. ניפגש בפרק 4. אצלי בערוץ כמובן, כן, ברור. כמובן, ברור. אז פרק רביעי אצל טיימי בערוץ, לכו תעשו לו סאב לייק, וכמובן ללחוץ על הפעמון. זהו? זהו, יאללה חברים. ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.